המשקה שאתם כל כך אוהבים עובר תהליך ארוך ומרתק עד שהוא מגיע אליכם. הכל מתחיל בתמצית קוקה קולה המגיעה ממפעל קוקה קולה בחול. את התמצית מערבבים עם תמיסת סוכר ומים, וכך מתקבל הסירופ של קוקה קולה. אל הסירופ מוסיפים מים באיכות גבוהה. המים מהווים למעלה מ-85% ממשקי הקוקה קולה. הם עוברים טיפול מיוחד המשפר את איכותם בטכנולוגיה מתקדמת וחסכונית במים. אל המשקה מוסיפים פחמן דו-חמצני, הלא הוא הגז המצוי באוויר אותו אנו מושפים, מה שמעניק למשקה את הבועות הכיפיות ואת תחושת הרעננות. המשקה המוגז עובר למכונת המילוי, שם נמזג אל תוך פחיות ובקבוקים. הבקבוקים עוברים במכונת הפיקוק, נעטפים בתוויות מעוצבות, ומוטבע עליהם קוד ייצור עם תאריך אחרון המומלץ לשימוש. משם ממשיכים הבקבוקים אל מכונות האריזה, נערמים על משטחים ומופצים לכל רחבי הארץ. תהליך ייצור קוקה קולה נעשה ללא מגע יד אדם, בטכנולוגיות חדישות ובסטנדרטים הגבוהים ביותר, על מנת להבטיח אחידות בטעם וברמת הגיזוז, כדי שתמיד תוכלו ליהנות מאותו טעם נפלא של משקה קוקה קולה.